בואו נראה לכם את תמונת היום שלנו, היא לקוחה מדברי ראש הממשלה היום, בנאום בכנסת. אין לא צונאמי מדיני, זה לא בידוד מדיני, יש רנסנס מדיני. וביחס למה שקורה באזורנו, אנחנו לא מחמיצים הזדמנויות מדיניות, אנחנו מייצרים הזדמנויות כאלה. ונבצר ממני, מסיבות מובנות, לפרט כל מה שאנחנו עושים, להדק את היחסים עם גורמים שונים במרחב סביבנו, ואיראן יודעת, ואני רוצה להגיד לכם, גם ידידינו בוושינגטון יודעים, וגם ידידינו במוסקבה יודעים, שאנחנו נפעל כדי לשמר את ביטחוננו ולשמור על מדינתנו בדיוק לפי האינטרס שלנו. תראו, איזה חמודים, איזה חביבים, איזה נפלאים, איזה טובים חברי האופוזיציה שלנו. חתמו 40 חתימות כדי שנוכל לשמוע את ראש הממשלה מספר על הישגיו, ונדמה לי ששוב, כאילו, באו לעשות מעשה בלעם, ויצאו לא מקללים אלא מברכים. ואחרי כל מופע כזה של ראש הממשלה, שהוא עוד פעם משתדרג ברמה המעמדית, זה בדיוק הבמה הכי טובה שהוא נמצא בה, אתה שואל את עצמך למה הוא לא מופיע שם יותר? למה הוא לא בא במקום כל היום רק לצעוק וליקוס על כולם ולהוציא תגובות מטופשות לתקשורת, תופיע שם את המלך העולם, את המלך הכנסת, תנצח את כולם. שמעון, שוב אתה לא יכול להחביא לו הקריש, אתה שם לב? אני מבטל, אני רוצה להגיד ברצינות, תשמעו, זו דוגמה למה שקורה באמת. אנחנו עסוקים מרגע הבחירה של נתניהו בכל מיני פרשיות מטומטמות ובטמטום עם ישראל. המעמד של ישראל במזרח התיכון לא היה מעולם טוב יותר. הבריתות שנחתמות, במיוחד עם מדינות מסעודיה. אני אומר, פרשן מדיני אומר דברים כאלה, חייבים להקשיב. איתן, זה נכון או לא נכון? לא יודע אם זה נכון, אני אומר, שאתה אומר, הכל נכון. לא, יש, אין בדידות. מה אתה מרמז על הכתב המדיני של ערוץ 20? יש לי איזה הערה בתור הליידי בשולחן הזה. שהייתי צריך לפתוח איתך. יש תופעה שהיא חוזרת יותר מדי פעמים, בזמן שראש הממשלה נואם, הפעם הייתה מעצבנת יותר, בגלל שאכן הוא הופיע לבקשת של האופוזיציה. איזו התנהגות פושטקית. עומד ראש ממשלה ונואם, לפי בקשת האופוזיציה, לא נותנים לו להגיד משפט אחד בלי מה זה. כאילו, מי אתם האנשים האלה שהצלחתם להגיע למוסד המכובד הזה? מבקשים מראש הממשלה לנאום, ואז כל הזמן, יכול להיות שזה הכל הבאת המילה פושטקית. פוטו-אופורטיבית. זה ככה לימדו. א', יפה מאוד מהשבעים מוצאת אותה, אבל זה פנטסטי. אחלה מילה פושטקית. אני רוצה להגיד לך משהו, יצא תותח, עשה להם בית ספר, הזמנתם אותי לדבר, א', הוא שתק כשהם צעקו, נתן להם לצעוק, אמר להם עכשיו שבו בשקט אני אדבר, עשה את זה באלגנטיות, לא כמו נאום החמוצים שהוא התחיל להיכנס אתם לוויכוחים, שתק. הדבר השני, הוא גם עשה משהו שאי אפשר להכחיש אותו, כאילו, הוא אמר, יש דברים, אני לא יכול להגיד לכם מה, זה, אתם יודעים, קשור ביטחון המדינה. אבל גם עשה כלום, נעשה פעם, נעשה פעם. עכשיו, מה הקטע? כאילו, אהבלים, הזמנתם אותו לבקש דיון, 40 חתימות, בקשו דברים קונקרטיים, תקשיב טוב, אני חושב באמת שהשמאל צריך לעשות בדק בית. אם הם רוצים, תלמדו את העבודה הפרלמנטרית על בוריה, אולי תצליחו יותר טוב. ואז עולה חבר, אני רוצה לשאול אותך ואני הולך איתך ואז נעשה סדר. הוא עושה בדק בית, רק זה אף פעם לא הבית שלו. חבר הכנסת יאיר לפיד אומר, עולה ואומר ומאשים את ביטן ואמסלם כרוטוויילרים של נתניהו. גזן. עונה לו אגב, ביטן... שיש השבת אמר אמר? גזן. גזן. אתה אומר זה גזנות? חד משמעית. לא יודע, אתה בטוח? חד משמעית, כן. אמירה, זה אמירה גזנית. לא, זה היה פודל של פרס, זה לא, זה מאוד. יש 30 חברי כנסת. מצוין, למה הוא בחר דווקא את ביטון? טוב, כי הם הבולטים היום. אני שנייה, אני אסביר לך, אני אגיד לך למה זה לא גזענות, ממש לא, אני אגיד לך גם למה, בגלל שנגיד בלין היה פודל של פרס, ופודל זה מין כלב כזה של תיקים של בחורות, אבל רוטוויילרים, אם יש פה גזענות, זה גזע הרבה יותר. אבל בהחלט זו אמירה לא פרלמנטרית שאין איזה דיון לבד האתיקה. זה מינימום דיון בבד האתיקה. ואנשים, אני רק אומר שהתשובה של חבר הכנסת דוד ביטן הייתה כמעט מושלמת, כי חבר הכנסת ביטן אמר, אפילו לחקור את לפיד אי אפשר, כולו עשה כלום. אני רק אזכיר שזה אותו לפיד שלקח חברת כנסת מהמפלגה שלו ועשה לה זובור ציבורי. ציבורי! עדי קול. דוקטור עדי קול. מה זה קשור? אז אתה לא יכול לבוא ולהגיד עכשיו לדבר עם מפלגות. חבר שלך, של לפיד חבר שלך, שכולה חבר. עד לפיד, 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 ע
לא מצפים. תגיד שהם משחקים טניס ביחד, תגיד. זה קשה. אני אגיד לך מה, קצת קשה לי לשמוע את לפיד טוען כלפי ביטן. וביטוי שצריך לבד את התיקה. רגע, הוא טען שהם מבקרים, פוגעים בצבא, במשטרה וכו'. אני זוכר שאחד מחברי מפלגתו, נדמה לי מספר 2 אצלו, זוכר מה הוא אמר על לוחמי השייטת אחרי המרמרה? מה הוא אמר על הידיים שלהם? מגועלות. בדם. תגיד, מה עם לפיד? אתה מספר מה קורה עם הצוללות, איתן? לפני ש... אגב, הוא כל הזמן מדבר, מה קורה איתו? שאני אשב איתו מחר לקפה, אני אדבר איתו. תודה, אל תאשים אותו, סתם אנחנו נשתמש בך. לרקין, אני מבקש לך, תנהג יפה.